שמי שיר. אני מרגישה שדיברת גם בשמנו, ואני מודה לך על זה. לקחת לי את המילים מהפה, ואני שמחה שבפעם הראשונה לא אני צריכה להגיד את המילים האלה, אלא חבר כנסת שאני ועם ישראל בחר בו מדבר בשמנו. אני רק אגיד, כי אני מרגישה שזה חובתי, אביגיל עידן, שכנה של ההורים שלי, חוגגת ביום שישי 4. היא נמצאת בשבי, ואני חשוב לי לדבר עליה, כי ההורים שלה לרגע לפני שהיא נחטפה, נרצחו מול העיניים שלה. אחים שלה, מיכאל ועמליה, בעוז וגבורה, ו... לא יודעת איך הם עשו את זה, אבל הם התקשרו ל-100, וקיבלו עזרה טלפונית, בזכותה הם התחבו בארון, וניצלו. הילדים האלה, בני 9 ו-7, שמבינים שאחותם, לא יודעת אם הם מבינים, אבל הם יודעים שאחותם בעזה, מבינים שההורים שלהם לא יחזרו יותר, יושבים בבית ומחכים לכם, מי שנמצא כאן, כדי שתהיו ההורים שלהם, כי אין להם הורים, ולא יהיו להם יותר. ואת אחותם לפחות צריך להחזיר. אז אני נלחמת בשביל ההורים שלי, אבל אני מבקשת שאתם תיקחו על עצמכם להילחם בשביל אביגיל ושאר הילדים שנמצאים שם, שחלקם נמצאים שם עם ההורים וחלקם נמצאים שם בלי ההורים, חלקם רק עם אבא, חלקם רק עם אמא, חלקם רגע לפני שנחטפו ראו גופות עם דם שקובות על הרצפה. בבקשה, אנחנו צריכים להיות הפה שלהם, אנחנו צריכים להיות הקול שלהם. כולנו, כל מי שיושב כאן, לא משנה מה התפקיד שלו. יום יום לחשוב עליהם ולעשות כל מה שנדרש כדי להחזיר אותם הביתה כמה שיותר מהר. תודה.